7, 4 לליטה, סתם, לאמיתי. השחקן הכי טוב ever. והוא בועט. גול! 8, 4! חסר לי טל 4 נקודות לעקוף איתו. איזה בעיטה גרועה. ולא! 7, 6 לליטל. לא! 8, 6 לאמיתי. רגע, 9, 6. כן, 9. בוא נראה, זה המכריע לאמיתי. הוא פספס, זה נכנס פה בפנים. תסתכלו את הפספוס. יאללה. הנה והוא בועט גול! 10, 6 לאמיתי. הוא ניצח. תגיד שלום למעריצים! המעריצים שלך מחכים פה! תגיד שלום! תגיד שלום! יופי. עכשיו אנחנו הולכים לצלם משהו מגניב. את יודעת שזה עדיין בסרטון. לא משנה. אמיתי לא מצליח. יאללה, בואו. יאללה, זהו. ביי! יאללה. ביי! בואו, תביאו את הקבוצה.